אז אדם הזה שאומר על ידי איזה פעולות ובאיזה צורה להשלים לי את החינוך החסר, הוא השופט. זאת אומרת, השופט הוא המתקן. לא שהוא בעצמו מתקן, יש אחריו מערכת של תיקון, כן? ואיך קוראים באנגלית מערכת בתי זוהר? ג'ייל, איך אומרים? מערכת שמתקנת. כן, קורקשן. ו... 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 זאת אומרת, יש בזה עניין שאדם מגיע ל... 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 לבתי סוהר, כאילו לא היה ככה ב... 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 מלכתחילה, שהוא מגיע לזה כדי לתקן. אני רוצה שנייה לחזור. אז רגע, רק שנייה. זאת אומרת, המערכת המשפט, הייתה לנו שאלה על מערכת נכון, המשפט. נכון. מערכת המשפט, היא צריכה לדאוג, לברר בדיוק. מה חסר לאדם כדי להיות חבר בתוך החברה הגדולה בתוך העם, כן? מה חסר לו ועל ידי מה אנחנו יכולים להשלים? אולי אנחנו צריכים לשלוח אותו לעבודה, אולי אנחנו צריכים לשלוח אותו לגן חיות שיעבוד עם החיות, אולי אנחנו צריכים להשיב אותו בבית ספר עם הילדים הקטנים, שיחסר לו איזושהי ידיעה. אולי, אולי, אולי. זאת אומרת... אנחנו, אבל אנחנו צריכים לחפש כמערכת המשפט, כן? מה זה שופטים ושוטרים תעשה לך בכל שעריך? שזה שער, זאת אומרת, לבנות את האדם. ש, ש, שאנחנו בזה משלימים את האדם להיות חלק קיוני לחברה. ואם נגיד, השופט בחר בשבילו מערכת שמתקנת אותו ועבר אדם את המערכת הזאת ובכל <coughs> זאת חזר לאותם המעשים הלא טובים. אז אנחנו כבר צריכים לשאול את השופט. כנראה שהשופט לא בסדר. שהוא לא מבדיל נכון במה אדם טעה ובמה אנחנו היינו יכולים לתקן אותו? כי אנחנו רואים שאדם אחרי מה שהשופט הוא רושם פסק דין כמו רופא שנותן נרשם. נרשם. אז בעצם... כן, כמו שרופא נותן נרשם. מה הוא אומר? על ידי זה האדם יהיה בריא. והשופט אומר על ידי זה שעכשיו האדם יקבל נגיד איזה... אה, עונש, עונש הכוונה היא תיקון, לא שאנחנו סוגרים אותו בבית צהר, בכלל אין לפי תורה בית צהר דבר כזה, כן, זהו, אנחנו רואים עד כמה שזה לא עוזר גם אצלנו, כן, אבל על ידי כאלו וכאלו וכאלו, וכאלו דברים, כנסים ועבודות והשלמות בחינוך, כן, האדם הזה הוא יתקן, ואם לא יתקן, אנחנו צריכים לתקן את השופט. כשאתה אומר בעצם שהתפקיד של הת... השופט הוא בעצם לזהות את הפער, את, ה... הגדרת, <gibberish> את הסטייה. למה אדם עשה את, הס... את זה? מה, <g>... אוקיי. Okay. למה אדם עשה את זה? מה חסר ב... בתוך האדם מצד החינוך, שזה הביא אותו למעשה הזה הלא לא, לא טוב, כן? ומה אנחנו צריכים להשלים בו כדי ש... כבר הוא לא יחזור אל אותו מעשה הרע. איזה הכשרה צריך שופט כדי שתהיה לו את היכולת? זה uh, הרבה דברים. הרבה דברים, אין מה לדבר. הוא צריך לא להיות פסיכולוג, הוא צריך לדעת טבע האדם, צריך לדעת טבע סביבה, הסביבה, השפעת הסביבה על האדם, איך להכניס את האדם שעשה איזשהו מעשה לא טוב לתוך הבית סוהר, ששם זו סביבה נוראית. שם הוא רק לומד. לא עוד איך יותר להיות רע. איך אפשר דבר כזה לעשות? הרי או, או, או שמכניסים אותו, אל תוציאו אותו לגמרי. אל תוציאו אותו אף פעם, כי אחר כך שמשחררים אותם, הם נעשים אחרי תקופת המעצר, הם נעשים יותר גרועים. אז מה זה? בית סוהר זה בית ספר לפושעים.